ממשגיח על העולם רגע רגע, ממחדש בטובו בכל יום. מי שומר על הבריאה הזאת? מי מנהיג את העולם? פוטין? פודינג? מי? איך התפעלתי אתמול, יראו לי סרטון, אמרתי ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, לא להאמין. תראה גוי ותלמד ממנו. דונלד טראמפ, נשיא של ארצות הברית, היה חולה בקורונה, התרפא. אתמול יראו לי סרטון שלו שהוא אומר, אני שמעתי שראשי מדינות בארצות הברית אמרו לסגור את בתי הכנסת, בתי התפילה. ואני אומר שבתי הכנסת הם מקומות חיוניים, שמעתם? וחייבים לפתוח אותם, ואני מורה לפתוח אותם, כי בלי תפילה אי אפשר לחיות. ואין חיוני כמו רוחניות. תשמעו מה אומר רבותיי גוי. ומי שרוצה לסגור את זה, שיתקשר אליי אותו מנהל מדינה. שיתקשר אליי. אבל שלא יהיה בטוח שאם הוא יתקשר אליי, הוא יצליח לשכנע אותי. כי הוא לא ישכנע אותי לסגור אותם. שמעתם? ופה אתה שומע כל מיני עגלים. כל מיני אנשים שהדבר הראשון שהם רוצים לסגור תמיד זה בית כנסת. בית כנסת זה לא חשוב. שאתה שואל אותם רגע, ומה עם הפגנה? לא, זה פגיעה בדמוקרטיה. אתם מבינים, לפגוע בדמוקרטיה זה ערך מקודש, עליון. אז לא משנה, שידבקו, שימותו על קדושת הדמוקרטיה. אבל לסגור בית כנסת? מה זאת אומרת? ודאי צריך לסגור. זה דוסים, מי צריך את זה? מה דונלד טראמפ אומר לך, יא אידיוט? תקשיב, תקשיבי, חבר כנסת, חברת כנסת, לא יודע מי אתה ומה אתה. איך אתה מעז? יהודי אתה קורא לעצמך, גר בארץ הקודש. מדוע מי ביקש זאת מידכם מרמוס חצרה הגעת לארץ ישראל בשביל מה? בשביל לנגח את התורה? מילא, נכון? ודאי, אם יש סכנה, יש סכנה בכל מקום, סוגרים הכל. אבל לסגור בתי כנסת? ולהשאיר פתוח הפגנות? לסגור בתי כנסת ולהשאיר פתוח בתי תרבות? היום לא תהיה.